שלוש, ארבע, ו... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל הנשועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן המעוז צור ישועתי, יחנה אל שבח, תיקון בתפילתי, ושם תודה נזבח, לעת תכין מטבח, נתן לי, מצרם נבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, כולם, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, חג שמח, חג שמח לכולם. שבת שלום. שבת שלום, חברים.